לילה טוב, אנחנו כאן. חסר לכם דימוי ויזואלי מייצג לשנת 2020? קבלו אחד מרשים במיוחד, תוצרת כחול לבן. קרביים של מטוס מקורקע על רקע שמיים כחולים בהירים. זה מטוס בואינג 747 האחרון, הג'מבו האחרון של אל על, שנגרס היום. להגנתו יאמר שהמטוס הזה כבר יצא משירות לפני שנה וחצי, רגע לפני שהקורונה קרקעה את העולם. זה הרי דימוי, הפגיעה האנושה בעולם התעופה בכלל ואל על ספציפית הביאה לזה שמטוסים הרבה יותר צעירים מזה הוצאו משירות. אולי לא נגרסו, אבל זה יכול להיות משל לכל כך הרבה דברים. לא צריך להתאמץ. רק התחלנו. בואו, נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. בדרך לסגר בחנוכה, קבינט הקורונה דן במגבלות החדשות. סגר או ריסון מהודק אין האפשרויות שמציע משרד הבריאות. אנחנו חייבים להוריד את התחלואה שנמצאת בתחילתו של גל שלישי. המסע אל החיסון. עדיין לא ידוע מתי החיסון יאושר, אבל התכנון במערכת הבריאות הוא לחסן 2 מיליון בני אדם תוך חודש וחצי. חינוך הולך לאיבוד. בחטיבות הביניים חזרו לכיתות. מנהלי ומנהלות בתי ספר מחו נגד הכאוס במערכת החינוך. לומדים בסך הכל חודש וחצי נטו, ואנחנו בערך עם 7 מתווים שונים. One, two, three, four. אפקט לנון. השבוע ימלאו 40 שנים לרצח ג'ון לנון. נחזור למוזיקה שלו ולמיתוס של האומן שמשנה את העולם. וגם קואלה קלאוס. במשפחה אחת באוסטרליה חיכתה הפתעה חמודה מאוד על עץ חג המולד. שוב שלום לכם ולכם. קבינט הקורונה התכנס היום כדי להחליט מה לעשות עם העלייה בתחלואה, בהדבקה, גם לסכם את פיילוט הקניונים שהסתיים היום. בסוף החליטו לדחות את ההחלטה למחר, אבל כן מסתמן כיוון כללי. אנחנו חייבים להוריד את התחלואה שנמצאת בתחילתו של גל שלישי. אני לא אסס להחזיר חלק מהמגבלות, וככל שנקדים להחזיר אותם, זמן המגבלות יהיה יותר קצר. גילי כהן, הכתבת המדינית שלנו, פרסמה את האפשרויות שהציג נחמן אש, ממונה הקורונה לשרים, שהופתעו מחומרתן. הצעה אחת מדברת על סגר, הגבלות תנועה משמעותיות, כולל מגבלת 1,000 מטרים מהבית, סגירה מוחלטת של של החינוך והמסחר, אפילו נתב"ג, וצמצום התחבורה הציבורית ב-50%. ההצעה השנייה קצת יותר מעובררת, עם סגירת החינוך בערים אדומות, למעט הגנים, סגירת המסחר לגמרי, והגבלות חריפות על השבים מחול. מתי משהו מזה יקרה? לפי שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור, זה יקרה כשנגיע ל-2,000 נדבקים ליום. וזה עשוי לקרות בתוך כשבוע מהיום. כלומר, לא מן הנמנע, לפי מה שהוצג היום לשרים, שבעוד שבוע יוכרז שוב סגר מלא. 15 הקניונים שהשתתפו בפיילוט כן ייפתחו מחר, למרות שהפיילוט נגמר, כי הקבינט לא החליט עדיין. אני בגיל 78 וחצי עובדת, ואני חייבת לפרנס, בגלל שאני מחזיקה פה 3 משפחות. זה לא הרבה, בשבילנו זה המון. הדוכן הזה מפרנס. אין מצב שאני סוגרת. הכתבת הכלכלית כאן, ליאל קייזר, מספרת שבעלי הקניונים חושבים לפתוח גם אם זה יהיה בניגוד לעמדת הממשלה. הרי משרד האוצר הכריז על פיילוט הקניונים כהצלחה. אבל פרויקטור נחמן אש מתנגד נחרצות, ואיתו גם אלרועי פרייס ושר בריאות אדלשטיין וגם ראש המל"ל בן שבת. מה שבטוח זה שיש ביקוש. תראו איך זה נראה כשאיקאה פתחה היום את סניפיה בלי לתאם עם הממשלה. סליחה, הכי טובה שלך להיות, לא מפריע לאף אחד, לא נדבקי על שום דבר. יש הפרדה 2 מטר, 3 מטר אחד השני שם, אין שום בעיה. כבר קשה לי לזגזג בין ההחלטות של הממשלה, אני כבר בראש שלי כבר לא מפנימה מה הם רוצים. 2,042,000, זה היעד השאפתני בשלב הראשון של חיסון הציבור הישראלי. 2 מיליון ישראלים מחוסנים, זה היעד שהוצב לקופות החולים, כשתאריך ההתחלה צפוי להיות ככל הנראה בתחילת ינואר. זה התסריט החיובי, כי מנהל התרופות האמריקני, ה-FDA, עדיין לא נתן את אישורו לשימוש בחיסונים של מודרנה ופייזר, אלה שתי החברות המתקדמות ביותר במסע אל החיסון.
אבל בישראל כבר יש הערכות לקראת נחיתת החיסונים הראשונים של פייזר. כן, יכול להיות שזה יקרה בימים הקרובים. המשלוח מגיע באריזות ייעודיות שפירחה חברת פייזר, הוא מגיע לאתר כאן, למרכז הלוגיסטי. כאן הוא נבדק על ידי הרוקחים של טבע וסלה, נבדק ה-GPS, נבדק הטמפרטורה לכל אורך הדרך, ורק לאחר שהוא משוחרר הוא נכנס למקפיאים. כן, כך זה נראה היום במרכז הלוגיסטי של חברת טבע בשוהם. זאת התחנה הראשונה של החיסונים של פייזר בארץ הקודש, והמקררים האלה אמורים לשמור על החיסונים בטמפרטורות המתאימות, לפני שהם משונעים בזהירות ובמהירות לקופות. יש להם חיי מדף קצרים יחסית. וכל קופה צפויה לפרוס מוקדי חיסון נוספים לסניפים שלה ברחבי הארץ. אנחנו מדברים על 40 אלף מחוסנים ביממה בכללית, וזה ב-400 אתרים או נקודות חיסון ברחבי ישראל. אגב, אם יהיו מספיק חיסונים בארץ, יכול להיות שאפילו נגביר את המספר מעבר לזה. ולכן אפשר להגיע בתוך 3-4 חודשים לכמה מיליוני מחוסנים. אני מצטערת לאכזב את כל מי שקיווה הלילה לעדכונים בנושא תקציב מדינת ישראל. ראש הממשלה החליפי בני גנץ מכחול לבן ושר האוצר ישראל כץ מהליכוד אמנם סיימו את פגישתה ממש לפני זמן קצר, רגע לפני הכרזה על בחירות רפואיות, אבל לא צפויה התקדמות בין הצדדים בעניין התקציב. נזכיר, הכנסת אישרה בשבוע שעבר בקריאה טרומית את פיזורה, וגם אם הליך ההצבעות בכנסת עוד התעכב, הדדליין לאישור תקציב מדינה הוא בעוד שבועיים וחצי. כלומר, בלי תקציב לשנת 2020, ב-23 בדצמבר, הכנסת תפוזר. חכה לעדכונים מהפגישה. ובינתיים, עד שנצא שוב לבחירות, שר המשפטים אבי ניסנקורן עובד במרץ כדי למנות שופטים ושופטות. 61 מונו היום על ידי הוועדה למינוי שופטים. וזה מספר חריג וגם מאחורי הקלעים חריג. ישיבת הוועדה הגיעו רק 6 חברים מתוך ה-9, אחרי ש-3 החרימו אותה. שרת התחבורה מירי רגב וחברי הכנסת אוסנת מרק וצבי האוזר. הסיבה היא הסכמות לגבי כמה מהמינויים שנשקלו, בראשה מינוי שופט השלום אבס אסי לשופט מחוזי. הנעדרים היום בנו על חוק שאומר שאם פוחת מספר חברים בוועדה מתחת ל-7, היא לא מתכנסת. אבל ניסנקורן בכל זאת כינס, כשהוא נתמך בחוות הדעת של היועצת המשפטית של הוועדה. ועכשיו רגב ומרק שוקלות לפנות לבגץ שיתערב נגד המינויים. זה מעניין. ובזמן שתלמידי ותלמידות חטיבות הביניים חזרו היום לבית הספר, 50 מנהלים ומנהלות מבתי ספר מרחבי הארץ הגיעו להפגין מחוץ למשרד החינוך בירושלים. מתחילת השנה מוצאת את עצמי כמעט כל שבוע חייבת לשתף, כותבת מערכת מחדש. לומדים בסך הכל חודש וחצי נטו, ואנחנו בערך עם 7 מתווים שונים ומשתנים. כאשר כל מתווה כזה, אני לא צריכה לספר לכם, אומר ארגון בית ספר מחדש. זה אומר מערכות מורים, שיקולים ומתווים פדגוגיים, השמת מורים, מרחבים פיזיים, הסברה להורים, לתלמידים ולצוותים. כשברור שמאחורי המתווים הללו אין ולו שיקול פדגוגי אחד. לילה טוב, יואב פרידן. לילה טוב. כמה מתווים, מערכות שעות, החלפתם אצלכם בבית הספר עירוני א' שאתה מנהל בתל אביב? אצלנו פחות, כי אנחנו תיכון על יסודי, אבל גם החלפנו כמה וכמה מערכות. זה הזום אין. אני חושב שהזום אאוט, מה שיותר חשוב להבין, זה שאין היוועצות, אין תהליך מקצועי מנהלי בתי הספר, שהם המנהיגות האמיתית בשטח. זו הסיבה שהגענו היום למשרד החינוך. כי זה באמת ברור לי שכדי שעשרות מנהלים ומנהלות יגיעו ביום הראשון, שלוש חוות מגיעות סוף סוף לבית ספר, ואתם תעזבו את הכל ותיסעו לירושלים, צריך לקרות משהו חריג. ואז אני עוד ממשיכה ושואלת את עצמי, למה רק 50? כי יש אלפי מנהלים ומנהלות ברחבי הארץ שנמצאים בדיוק באותה בעיה. שאלה מצוינת. קודם כל זה באמת אירוע תקדימי, זה לא קרה בעבר בהיסטוריה. הסיבה היא מחויבות אדירה של מנהלי בתי הספר לתהליכים החינוכיים ולמערכת. צריך להבין, אנחנו הגענו למשרד החינוך כי אנחנו רואים את עצמנו המנהיגות האמיתית של מערכת החינוך, ואנחנו חלק ממשרד החינוך. אנחנו לא מגיעים ממקום לעומתי. אבל הגענו לנקודת קיצון בתהליכי האין הידברות עמנו,
והרגשנו שחייבים לעשות מעשה. אנחנו פנינו למשרד החינוך פעם אחר פעם, ארגון מנהיגים, כארגון שבעצם מייצר כל מקצועי. אולי צריך להציג באמת את הארגון הזה, ארגון מנהיגים, שמעניין שבחרתם דווקא מנהיגים, כי יש לכם גם מנהלות, אבל זה אולי לשיחה אחרת. זו שאלה מעניינת, אני חייב לספר לך סיפור אישי. אני קודם כל מוביל את ארגון מנהיגים יחד עם שתי מנהלות יוצאות דופן, אורית גור כהן ואביגיל סמין. וסיפור אמיתי, כשבחרנו את השם, אני באתי בהצעה לקרוא לארגון מנהיגות. בחולם, והצעה נדחתה ברוב דעות, אז זה מאוד מעניין בהיבט המגדרי, אבל בכל אופן ההגעה של ארגון מנהיגים אל העולם הוא הרבה מעבר ל... משהו אישי, יש בו רעיון מאוד עמוק, הוא קורה בעולם שמנהלי בתי ספר מובילים תהליכים ממקום שיתופי, דבר שמכל מיני סיבות לא קרה בישראל, מאז קום המדינה למעשה. אז בוא נחשוב על סיבה אחת שכולנו נחשפנו אליה, גם בזכות משבר הקורונה, אפרופו הזדמנויות, המקום הבלתי אפשרי, הדילמה הנוראית שבהם גם מנהלי בתי הספר נמצאים, בין השלטון המקומי לבין הפיקוח של משרד החינוך, שלפעמים אומרים דברים שונים לגמרי, אני לא יודעת, אתם מקבלים גיבוי מאחד הצדדים כשאתם חותרים דרך המתווים ההזויים לחלוטין שצריך לתפקד בהם? אני יכול להפתיע אותך או לא להפתיע אותך, רומי, זה לא קשור לקורונה. המקום של מנהל בית הספר בתווך בין המון המון גורמים בסיטואציה בלתי אפשרית, הוא גם קרה לפני הקורונה. זאת אומרת, הקורונה מאוד מאוד חידדה את המורכבות בדיוק, וחשפה את זה בפני ההורים בצורה הכי אינטימית בגלל מציאות הלמידה מרחוק והזום. אבל המציאות החינוכית במערכת שמשוועת לאיזשהו שינוי, הייתה קיימת גם לפני משבר הקורונה, ואנחנו דווקא רואים את משבר הקורונה כהזדמנות. כהזדמנות לעשות שינוי במערכת החינוך, שינוי מיטיב. והצער שלנו שלא נתנו למנהלי בתי הספר, משרד החינוך עדיין, בגלל תפיסת מדיניות ריכוזית שחייבת לעבור מן העולם, לא נתן למנהלי ומנהלות בתי הספר את הלגיטימציה להוביל את התהליכים בצורה עצמאית, ומשמר כוח בכל מעגלי הפעולה. אז ההגעה שלנו היום בעצם הייתה סימבול, להגיד למשרד החינוך, תדבר איתנו, תקשיב לנו, תייצר תהליך דיאלוגי אמיתי שמאפשר למנהלי בתי הספר להוביל את התהליכים המקצועיים מתוך ההבנה שלהם שבתי הספר עם השונות שלהם מאפשרים להם לעשות המון המון תהליכים שמשרד החינוך כגורם ארצי לא יכול להוביל אותם ברמה ארצית בצורה גנרית. עכשיו אולי לא רק כדי להבין את הנתק, פנינו, ביקשנו תגובה ממשרד החינוך, והם סיפרו לנו על שולחנות עגולים ועל שותפות של המנהלים גם במתווה של חזרת התלמידים לבתי הספר סביב חטיבת הביניים, והם אומרים הבעיות הן בעיות נקודתיות בלבד, זאת לא הבעיה הכללית. כך לפי תגובת משרד החינוך, אני ככה מתקצרת. יש לנו ממש חצי דקה אחרונה, אולי תשתף אותנו באיזשהו פתרון אחד מעבר לסולידריות, שזה יפה, שיכול לאפשר לתלמידים של עירוני א' ואולי גם למי ששומע אותנו עכשיו לצלוח את התקופה הקשה הזאת אחרת. מה הטיפ שלך, אמורם? אני מבין שיש לי זמן קצר, אני רק אומר ששולחנות עגולים זה לא הידברות, אלא זה איזשהו סוג של ביזור היכולת שלנו לדבר דיבור מקצועי עם משרד החינוך, ואנחנו כארגון מנהיגים דורשים לייצר איתנו הידברות קבועה באופן גלוי וישיר, זה אחד. הדבר השני, לשאלה שלך, בתי ספר לפעמים בגלל המשאבים השונים שלהם, שטחים שונים, מורים רשויות מקומיות שונים, חזקות או נכון, חלשות. נכון, מסוגלים כן, לייצר אולי. פתרונות עד הוק שהם שונים, שונים מכל מיני סוגים. אתן לך דוגמה, למשל הקפסולות, כן? המגבלה של הארבע קפסולות והשתי קפסולות, הן מתורגמות אחרת בבתי ספר בגדלים שונים, היכולת כן. לפעול בחוץ וכדומה. הדבר הזה היה מחייב לאפשר למנהלי בתי הספר קבלת החלטות בשטח על בסיס היכולת של הקהילות שלהם לחיות איתם בשלום. ומעניין מה יקרה. זה מה שקרה גם בעולם, דרך אגב. שיקולים פדגוגיים או שיקולים פוליטיים, שאחרי שכבר ארגנתם את הקפסולות, גיליתם שתנועות הנוער חוזרות לעבוד כרגיל בלי שום קשר לזה. זו המציאות שלנו כרגע. תודה רבה, יואב פרידן. לילה טוב. תודה רבה, רומי. היום החלו לחקור במצח את נסיבות המוות של עלי אבו עלי, הבן ה-15. הוא נהרג שלשום, ביום שישי, במהלך האימותים עם צה"ל באזור רמאללה. נורית יוחנן, כתבת הפלסטינים כאן, שוחחה היום עם אביו. على الساعة 10:30 11 فتفاجأت ان علي مش عندي سمع صوت رصاص شركة فراح عند الاحتلال فعلى الساعة تقريبا 1:30 يجاني خبر
ان علي متصاوب. אתמול פרסמה כתבתנו כרמל דנגור שבצהל נבדק האם החייל שפגע בעלי ניסה לפגוע בפלסטיני אחר. מצהל נמסר שהירי בוצע במהלך הפרות סדר אלימות בכפר אל מורר ושעשרות יידו אבנים לעבר החיילים. עלי אבו אל-עליה נהרג מכדור של רובה רוגר. הוא נחשב על התפר בין נשק לפיזור הפגנות לנשק חם. ולפי ארגון בצלם, בחמש השנים האחרונות 9 פלסטינים נהרגו מירי של כדורים כאלה. طفل بريء مثل هذا عمره تقريبا 15 سنه شو بشكل على اسرائيل يعني مكليعته مكليعه عباره عن مكليعه يعني شيء بتاثر على اسرائيل انا لو طفل كبير كان صاروخ ضربوه يعني شو بهم اسرائيل طفل مثل هذا نعبر لروسيا عشان كبر اخلوا بخيسون هموني של האוכלוסייה ان شתי חלוצות מחוסנות. Понятно, что были какие-то сомнения, особенно с учетом неполного клинического испытания, неоконченного. Вот. Но все-таки я решила себя обезопасить максимально возможными способами. Вы знаете, я долгое время тоже не верила. Считала, что это какие-то сказки, махинации, может быть, где-то даже. Пока не столкнулась с тем, что заболел мой близкий человек. И поэтому я решила, что я буду первой из семьи, кто сделает вакцинацию. כן, לא בלי חששות. לפי הדיווחים ממוסקבה, עשרות אלפי רוסים כבר חוסנו מפני קורונה בחיסון המקומי ספוטניק 5. מאתמול זומנו להתחסן עובדי מערכת הבריאות וגם מורים, מורות, עובדים סוציאליים וכמובן חברים וחברות באוכלוסיות בסיכון. צוותי הפיתוח המקומיים מציגים תוצאות מצוינות של 95% יעילות לספוטניק 5, ממש כמו של פייזר ומודרנה, אבל הנתון הזה לא עבר את אותו תהליך של ביקורת מדעית. רוסיה סרבה לשתף פעולה עם ארגון הבריאות העולמי, והתוצאות הרשמיות של הניסויים לא פורסמו. עדיין. בינתיים ברוסיה נשברו שיאי הדבקה בימים האחרונים. רק אתמול הובחנו יותר מ-28,000 נדבקים חדשים, ומפרוץ המגפה מתו ברוסיה יותר מ-42,000 איש מקורונה. עכשיו לרעיון שיכול אולי לשמש את השרה לאיכות הסביבה גילה גמליאל, שעובדת בימים האלה על שינויים בתחום המחזור. כן, בין קורונה לגילה גמליאל, אבל הפתרון הזה מגיע מיד לא צפוי. מתרגם לכם מאוקראינית, בקייב מפוזרות מכונות מחזור אוטומטיות, כאלה שמזכות את הממחזרים בכמה מטבעות בתמורה לבקבוקי פלסטיק, גם כאלה של ליטר וחצי. אבל הנה החידוש, במקום להנפיק מטבעות, המכונה הזאת מאכילה את חיות הרחוב. Для того, чтобы бокс заполнялся не так быстро, если она будет объемная. При скрученной бутылке хватит очень много места для других бутылок. Человек засовывает бутылку в отверстие, и снизу высыпается корм. פשוט. זה רופת רמירוב, הוא רמיוב. הוא יזם סביבתי מקומי, אבי ההמצאה. המכונה האוטומטית שלו הפכה פופולרית בקייב בירת אוקראינה. בתוך שבועיים ההתקנה באוקטובר נאספו בה 145 קילוגרמים של פלסטיק ממוחזר. הוא מספר על תופעת לוואי מבורכת, כשהמחזור הפך לפעילות חינוכית בעבור ילדי העיר, הם הפכו ללקוחות האדוקים ביותר של המיזם. כן, ואפשר בהחלט להבין למה. מוזיקה בצל קורונה לוקחת אותנו היום 40 שנה לאחור. ביום שלישי הקרוב ימלאו 40 שנים בדיוק לרצח של ג'ון לנון. ג'ון לנון was brought to the emergency room at the Roosevelt site, St. Luke's Roosevelt Hospital, this evening, shortly before 11 p.m. He was dead on arrival. And as soon as the word of the shooting was out, carried by radio stations across the city, his admirers started to gather. Their reaction was one of disbelief. He's not dead. They're just saying that. You know, the doctor just announced it? Yes, but I don't care. They're just saying that to get people to leave. He's not dead. John Lennon can't be dead. כאן 88, העלו פודקאסט מיוחד לרגל יום השנה 40 לרצח לנון, וביום שלישי גם יערך מצעד השירים הכי אהובים של לנון. לילה טוב למגיש העסקט הנפלא, גם העסקט וגם אתה, רוני ורטהיימר, כאן 88, לילה טוב. לילה טוב, רומי.
אז איפה אתה היית בשמונה בדצמבר 1980? וואו. הייתי בכיתה ט', חופש חנוכה. חברה התקשרה ואמרה לי, שמעת, רצחו את האומה הביטלס. אפשר להגיד שהיום הזה הוא יום שסלל את דרכי לעולם המוזיקה בהרבה מובנים. אני אזכיר רק שלא הרבה אחרי רצח לנון עלתה הסדרה המופתית של ידידנו יוד קוטנר בגלי צהל. מסע הקסם המסתורי. ואין ספק שמשם הרצון שלי להעמיק בתחום הזה של המוזיקה רק הלך וגבר והביא אותי לאן שאני היום. כשהזנתי היום לפרק הראשון בהסקט על העשור האחרון בחייו של לנון, הרגשתי, אני חושבת, את הנגיעה הזאת של יוד קוטנר רוני, ברמת הבקיאות שלכם והאהבה הגדולה, והמסע הזה מתחיל בעצם עם כניסתו של יוקו אונו לחייו של ג'ון לנון. ההסקט, הפודקאסט, הסקט שאנחנו יצרנו לקראת יום השנה 40 לרצח, עוסק בעשור האחרון בחייו של לנון, פחות או יותר העשור האחרון, מאז פירוק הביטלס, שהתאריך הרשמי שלו הוא 1970, אבל תהליכים שהתחילו עוד קודם, ועד יום הרצח שהוא עוד יומיים, בשמונה בדצמבר 1980. בוא נשמע את אויוקו. כשיוקו היא שחקנית מאוד מאוד מרכזית בסיפור הזה, בואי נשמע ואז אולי נדבר קצת. בסדר. הם במיטה, נכון? כן, בהקלטה מה הזאת. מה שאנחנו רואים בעצם הוא חלק מהקמפיין שנקרא Beddings for Peace, מיטת השלום. זה הקמפיין שג'ון ויוקו יצאו למעשה מיד אחרי שהם התחתנו ב-1969 בשני מקומות מרכזיים, באמסטרדם, במלון הילטון, ובמלון במונטריאול, קנדה. ובעצם הם במשך 5-6 ימים שכבו מהבוקר עד הערב וקיבלו אורחים סביב מיטתם, לבושים בפיג'מות. בוא נראה עוד כמה מהאורחים בקליפ של Give Peace a Chance. כמובן, Give Peace a Chance זה השיא של אותו אירוע. הנה. ובפודקאסט אתה עושה רשימת נוכחות מאוד מרשימה של מי שהיה שם איתם בחדר הזה. ורוני, היה כאן קמפיין מאוד מודע להכניס מסר פוליטי, גם אם הם כבר במילא שילמו באובדן הפרטיות שלהם הזוג הזה ממזמן, נכון? נכון, מאוד מודע, כמו שאמרת, והייתי קורא לזה סוג של תוכנית מציאות, כשעוד המושג הזה בכלל לא היה קיים. כלומר, ג'ון ויוקו הבינו שכל פרט בחיים שלהם, אם ירצו ואם לא ירצו, יתועד וישודר ויוקלט ויקבל התייחסות. אז הם החליטו לפחות לנצל את זה למניעים טובים, לצרכים טובים, לקידום השלום העולמי, בתקופה שהשלום היה מאוד אופנתי, התנועות נגד המלחמה בווייטנאם, ואירועים כמו מרד הסטודנטים בפריז ב-68, האביב של פראג. זה היה האטמוספירה, האקלים התרבותי שבו הדבר הזה קרה. וג'ון ויוקו החליטו שהם, זה איזשהו שלב של התבגרות, כן, באישיות של ג'ון לנון, שהתחיל כ...
נביא הרוקנרול סוג של, יחד עם החברים שלו מהביטלס, אבל הוא חיפש משמעות, הוא חיפש יותר תוכן לדברים משירי האהבה של רוקנרול, והוא מצא אותם בין היתר אצל יוקו אונו, שהייתה אומנית אוונגרד, ונתנה לו את החופש להתבטא בצורה הכי הכי ישירה וכנה שאפשר. רוני, אנחנו חייבים לסיים, לצערי, הרחבה כמובן בפודקאסט, אני אגיד את זה שוב. אמרת לי על השיר האחרון שנשמע, וזה גם מתחבר כמובן למצעד שישודר ב-88 בהמשך השבוע, שהוא אמר לנון על השיר הזה, המחאה הפוליטית שלי בסיפוי סוכר. אז בוא נשמע כמה שאפשר מ-Imagine, ונשאיר לצופים ולצופות שלנו עוד פתח לפודקאסט הנפלא. רק נזכיר שהעסקט הוא בין 4 פרקים, היום עלה הפרק הראשון, ובשבועות הקרובים יעלו גם השאר. לילה טוב, תודה רוני. תודה רומי. שבחרנו בבית נכון, בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. כאבים מהריצה? תנשמו דקה. יש תרופה במדבקה. דיקלופלסט, מדביקים ומטפלים בכאב ובדלקת. מחר קריר בלי גשם משמעותי, אולי טפטופים. בשלישי, עוד שיעור בהחלת ניגודים, התחממות וגשם, בצפון ובמרכז. ברביעי צפויה התקררות, אולי גשם קל, חמישי ושישי מסתמנים קרירים ויבשים. התחזית בחסות. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. כאבים מההליכה? תנשמו דקה. יש תרופה במדבקה. דיקלופלסט, מדביקים ומטפלים בכאב ובדלקת. מצפון עלינו קר הרבה יותר. ביירות, בירת לבנון, נצבעה אתמול בלבן. סופת השלגים והברד צבעה את הרחובות. אחר כך גם הכבישים הוצפו. לפי החזאים הלבנונים, מזג אוויר כזה לא נראה שם כבר 52 שנה. כך זה נראה אז. מסתבר שהחורף של 68 נצרב כך בזיכרון הלבנוני. למרות השמחה המובנת על השלג, בביירות יש יותר חסרי בית חדשים בחורף הקר הזה, 4 חודשים בלבד אחרי הפיצוץ הקטלני בנמל, שבו נהרגו כ-200 בני אדם. בואו נדלג לצד השני של העולם, עם צרות של עולם אחר. הקואלה הזו הסתננה לבית מגורים בדרום מזרח אוסטרליה וניסתה להסוות את עצמה כאחד מקישוטי עץ האשוח. Believer, I actually thought my kids put a fake soft toy in the tree, it's a joke. But no, it was real when it moved and yeah, gorgeous little things. אמנדה התרגשה והזעיקה ארגון מקומי לחילוץ קואלות מעצים. אבל הם דרשו הוכחות לפני שהקלידו את הכתובת שלה בווייז, אז היא שלחה להם תיעוד. Well, it felt like a hoax to me. We've rescued a lot of koalas from trees, but not a Christmas tree. אז מה הספקנו ללמוד בינתיים על הקואלה הזאת? היא בת 3, ויש לה שם זמני דפני, והנה דפני משוחררת לה במגרש הטבעי שלה בין עצי האקליפטוס, שם היא מפגינה כישורי טיפוס מרשימים. נשארה שאלה פתוחה, איך היא הגיעה לבית של אמנדה? דיברנו על זה במערכת. אני הייתי בודקת קודם עם הילדים. אבל נוסיף לעקוב. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אנחנו ניפגש כאן גם מחר. בינתיים אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית וכתבו לנו, ואת התוכניות המלאות שלנו תוכלו לראות מההתחלה ביוטיוב. מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה, וגם בכאן רשת ב'. עכשיו הפרק הראשון בסדרה קטרינה הגדולה. לילה טוב.